casa. That's what I'm talking about. Classe. תשים להם פיתה כבר. תכף ניכנס בפנים, נראה לכם את כל המפעלים. עכשיו אנחנו כולה התחלנו והתגענבנו מלבד. הלו, זו זו. הישיבה הראשונה שלנו מתקרבת, חברים. תביא לה לראות, הוא רוצה להסתכל. תרם אותי בשיקור. עוד פעלה. תן לנו לדעות יפה. צריך להגיד שלום. שלום, שלום. אפשר להדליק מה שלום וברכה. רס, רס. נו. הוא יבוא. טוב. בסדר. מה, אני מראה לכם שם את הלחוב. הנה. זו החברה של שלומי. זה גוריה. זה גוריה. מה קורה, מרקו? איזה תלו בצדדים! זה חדש, תלו בצדדים! איזה סטלבר! המפקד לא מצולם בגלל שאני חייב תעמיד בתפקיד על המשימה. שווה! ים יוז'ו! יל יוז'ו! יל יוז'ו! ז'וז'ו, היה שבוע שעבר בערב חדש, מה אתם יודעים? המדוזות, היה מאמר במדוזות, תפס כריש, תפס כריש, מטר וחצי. הלו, יאללה, ניסו, תעשה משהו עם הגבת. תן לו בבולינת! סבבה סבבה! תן לו בלוט, תן לו! תן לו בטבע, תן לו! תן לו בלוט! אורג'ינל, אורג'ינל פרש! אורג'ינל! וואי וואי וואי! קדימה, זה שם. אתה יודע, זה קרוב, קדימה. מה זה זה? איזה טבע. לא, קרוב, קרוב. תג'יס אותו, תג'יס אותו על העץ הזה. קוטעים אותה טוב? אתה ראית את האבן שלי?
אוי אוי אוי. לסב כסב. לסב לכסב.